ערב טוב לכם, ותודה רבה שבאתם וברוכים הבאים למסיבת סיום חופש הביטוי. ולפני שאנחנו מתחילים, בואו כולנו מקרב לב באמת נפרגן מזל טוב לראש הממשלה שלנו, ביבי נתניהו. בטח. כן. בוא נבין. ביבי, הוא כרגע יש לו את ערוץ 1, את ערוץ 33, את רשת א', את רשת ב', את רשת ג'. הוא מחזיק את ישראל היום, את גלי צה"ל, את הביצים של ערוץ 10. ועכשיו ביבי רוצה גם את הטלוויזיה החינוכית. ביבי, בוא תבין, אתה יכול להיות או פוליטיקאי או איש תקשורת. או יאיר לפיד, אבל יאיר יש רק אחד. רק אחד. בקצב הזה ביבי עוד יחזיר אותנו לימים של טלוויזיה עם ערוץ אחד בשחור לבן, זה מה שיהיה לנו. ערוץ אחד בשחור לבן, למרות שביבי מה אכפת לו בשביל תמונה של שרה מחבקת ילדה אפריקאית יום לפני ששולחים אותה מפה, שחור לבן זה מספיק, לא צריך יותר צבעים. חברים, אני רוצה להגיד בכלל לכל חברי הכנסת, בואו תעזבו אותנו, את התקשורת, בצד. אתם רוצים סתימת פיות, לכו על האופציה השנייה, תשתלטו על בית המשפט, זה גם יהיה לכם הרבה יותר קל, יש לכם כבר נציגים שם, יש את קצב, יש את הירשזון, יש את בניזרי. זה לא מצחיק. בניזרי 4 שנים בכלא, הירשזון 5 שנים בכלא, קצב 7 שנים בכלא. תגידו מה שתגידו, זאת הממשלה שתחזיק הכי הרבה זמן ביחד, אבל זה לא... אוקיי, אני רוצה להגיד שכשתכננתי את הערב הזה, כי ביאסו אותי, האמת שפשוט הצבנו אותי כל מיני דברים, ההתעסקות עם נשים ששרות לפני חיילים, והתיקון לחוק לשון הרע שנועד לסתום פיות, והזובור שחברי הכנסת עושים לבית המשפט, פשוט הצבן אותי, ואני לא תכננתי שזה יצא הפגנה של השמאל נגד הימין. אבל תסתכלו על עצמכם. חבורה של שמאלנים. ולכן... כן. ולכן אנחנו ננצל את האירוע ונציין הערב גם את ה-1 במאי, את יום רבין ואת שבוע הספר. לא רוצים שתתאמצו יותר מדי. לפני שמתחילים, יש כמה הוראות בטיחות שאני צריך לקרוא אם תתעזרו בסבלנות. יש כאן מצלמות, אבל מה שאתם רואים כאן הערב זה לא תוכנית טלוויזיה. רוב הערב הוא לא ישודר בשום מקום בטלוויזיה, זה ערב קצת סודי, קצת מחתרתי. אז אם במהלך האירוע המשטרה פורצת פנימה, החבר'ה שליד הדלתות, יש לכם מתחת לכיסא, תשימו מהר כיפה, דובון ועוזי אנחנו בית כנסת, בסדר? הלאה. איפשהו כאן באולם, ואני לא יכול להגיד לא באיזה שורה ולא באיזה כיסא ואל תשאלו אותי, איפשהו כאן באולם מסתתרת קרן נויבך. קרן עם פורצים פנימה, חבורה של חיילים, ימנים, חמושים, דתיים. הדרך היחידה שלך להבריח אותם זה לשיר להם. הם לא יוכלו להיות פה שנייה נוספת. הלאה. יש רופא באולם? יש רופא באולם. 2 השורות שלידו, אתם תורמים לו. רק תשימו לב קודם שהוא לא עמותה ואתם לא מדינה זרה, כי אחרת אני לא... אין לי דרך, אני לא יכול. ועכשיו, במחיאות כפיים, קבלו בבקשה את עדי אשכנזי, את אורנה בנאי, מרב מיכאלי, יונתן גפן, גורי אלפי, גיא מרוז, רועי בר נתן, ידידיה מאיר, שרון טייכר וערן זרחוביץ', קובי אריאלי. בהמשך הצטרפו אלינו מוטי קירשנבאום ורביב דרוקר. אז מה הולך לקרות כאן בעצם? רגע, לפני שחוק לשון הרע נכנס לתוקף, אנחנו החלטנו לנצל את ההזדמנות האחרונה שיש לנו לדבר באופן חופשי, להעביר ביקורת, להגיד את מה שיש לנו על הלב בלי לחטוף 300,000 קנס. 300,000 שקל, מצב הכלכלי לא משהו, לא לכולנו יש את זה בכיס אלינו. כל אחד מהאנשים המעולים האלה יבוא הנה, יקבל את הבמה ל5 דקות, להגיד את מה שיש לו, בלי צנזורה, ונקווה שלא יבוא שוטר. ראשון
עדי אשכנזי.